הביקור של עיסאווי ביפו לא סוכר בתקשורת הישראלית, וכך גם משמעותם של האסירים הפלסטינים בחייהם של תושבי הגדה ועזה. זה לא מקרי שלא שמענו בתקשורת על קבוצת נהגות המרוצים הפמיניסטיות שפועלת בשטחים. לא על הבתים שקרסו בסילואן בזמן הסופה האחרונה, ואנו לא זוכרים בתקשורת העברית לרעיונות עם פלסטינים על המאבק העממי. ביום חמישי הקרוב תקיים תנועת לוחמים לשלום, מפגש בו יספרו חגי מטר ויעל מרום כיצד מסוכר המאבק הפלסטיני בתקשורת הישראלית וכיצד ממותגת כל מחאה לא אלימה כטרור. מה יודעים ולא יודעים אנשי התקשורת על הכיבוש, על המאבק, על הפלסטינים? מה הם יודעים ולא מספרים? יום חמישי, 30 בינואר, בשעה שמונה בערב בתל אביב. פרטים בדף הפייסבוק של לוחמים לשלום.